התודה היא הדדית, כי אני מרגיש שזאת זכות גדולה לארח כאן תוכנית כל כך יפה וכל כך חשובה וכל כך ערכית. אני חושב שאם היה פה נכנס איזה מישהו שעבר פה ברחוב בטעות ונכנס לעולם הזה ורואה יהודים וערבים יושבים פה יחד במרכז ירושלים, אני חושב שכולנו פה משוגעים או משהו קרה. וכשאני אומר שזאת זכות, אני חושב שהתלמידים שלנו, החניכים בתוכנית, הם ההוכחה שאפשר להתחבר, הם ההוכחה שאפשר לחיות יחד. ואנחנו נמצאים במציאות שהקולות הפסימיים בחברה גוברים, הקולות שאומרים שזה לא יכול להתחבר, שאי אפשר לחיות יחד, שצריך להיפרד, הקולות האלה לצערי הרב הולכים וגוברים בחברה שלנו בימים האלה, ואנחנו כאן ההוכחה שזה אפשרי. אני שמח שזה קורה בעוד מקומות, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו גם ההוכחה שלא חייבים לדבר פוליטיקה, אפשר פשוט להיות יחד ולהכיר שיש פה אנשים, שיש פה בני אדם, שיש להם אהבות וחיים, שיש להם דברים שהם אוהבים ופחות אוהבים, ושיש אנשים פשוט. ואני חושב שהחיבור הזה בין האנשים, דרך המחשבים ודרך זאת שזה גם תוכנית חברתית, שגם תתרום לקהילה הקרובה והרחוקה, אני חושב שהחיבור הזה הוא טבעי לנו ברעות, ואני ממש ממש שמח עליו, אני ממש שמח גם שאתה נגיד שלנו בחלק. והזכרנו את עומר, אז עומר הוא גם הפך להיות מורה בבית ספר רעות, בזכות נטע. כן, חיפשנו מסוף שנה שעבר מורה למחשבים, ועד שעלה רעיון, יש פה את עומר, ואז עומר התחיל לפני ימים ספורים, התחיל ללמד את מגמת מחשבים בבית הספר, אז ממש ממש תודה, ערב טוב, ובהצלחה לכולנו מכאן, לכל המדינה, תודה.